Yeah. God bless. לאן אלך? לאן אבוא? כשאת שם? אבל את פה, בתוך הלב, בתוך המיינד. שם עלייך כל הקופה על בליינד. You find, I am happy. כמו הילד בין ה-13 עם שירים ב-MP. 3D שהיה, מלא אי-פופ, חוויה. תופס אונייה, תופס מטוס. דש לעבודה, דש לבוס. מאיר הגיע לנגוס. מציאות שקשה לך ללוס. עוד חדר מול הים, עוד נוף מדהים. מסתכל על המיטה שוב ובלי בגדים. שתי כוסות שיגיין ומלא ורדים. יש מלא מה לספר לנכדים. One way טיקט, שער פה למה מי מת? יש עולם לחקור ואני בוחר להתעורר מתי שבא לי במקום אחר. One way טיקט, שער פה למה מי מת? יש עולם לחקור ואני בוחר להתעורר מתי שבא לי במקום אחר. נגמר החוזה של הדירה במדינה, עוד לא הייתי בארגנטינה. פעם שאלה היום מבינה שמאיר סמר פתקה על מנגינה. יש לי 30 הודעות ממתינה מתאילנד מהודו ומהשכנה. חי בסרט והוא בהקרנה ביוטיוב וטיק טוק במתנה. זו המציאות שלי כמו השפיות שלי, כל העולם כולו החיות שלי. כולי אהבה במהות שלי, לתת לך השראה זו השליחות שלי. אז שוב אני כיוון אחד ליעד לא מוכר, שוב ליהנות מהדרך העיקר. תנצל את הזמן כי הוא יקר, יש לך את היום כדי לזכור מחר. תפוס one way ticket, כס כסף ראש פתוח. תן לטבע לדבר אליך, לנוף לגלים ולרוח. סע לראות תרבות בטורקיה, עולם מזרח ללנוח. יעדים על הלוח, תרים מצב רוח, מה שבטוח, בטוח, בטוח. one way ticket, שער פה למה מי מת? יש עולם לחקור ואני בוחר להתעורר מתי שבא לי במקום אחר. one way ticket, שער פה למה מי מת? יש עולם לחקור ואני בוחר להתעורר מתי שבא לי במקום אחר. one way ticket, שער פה למה מי מת? יש עולם לחקור ואני בוחר להתעורר מתי שבא לי במקום אחר. one way ticket, מאיר גאולה נותן בראש 2023.